אז אני ממשיך ב-More Than Words, Piece by Piece. אז היה לנו כבר. עשינו עד עכשיו. I don't want you not to say, but if you only know. אמרנו שעוברים ל-EM. EM עם ארבע אצבעות, אותו דבר. משאיר את שתי אלה, סריק שלישי, סריק שלישי, הולך משלים EM. ואז עושה EM. מיתר חמישי זה יהיה EM פלס B. מיתר חמישי. אותו AM שבע כמו מקודם משאיר את הזרת, עושה AM, נרים AM עם הזרת, נרים את האצבע השלישית. ואז D7, שימו לב שהאצבע הראשונה נשארת עכשיו. AM7, האצבע הראשונה נשארת, וזה מצטרף לשתי העיניים של ה-D, מיתר שלישי סריק שני, מיתר ראשון סריק שני, D7. As it would be to G, ארבע אצבעות, show me, ואז את ה-D, בס FDS, אנחנו נעשה לנו קל, ואנחנו רק נזיז את הסריג השלישי בבס לסריג השני בבס באמצעות האצבע הראשונה. נשאר לנו שלוש אצבעות, שתי הגבוהות שהיו שם קודם, ואז יורדים D עם בס FDS, אנחנו נעשה את זה את ה-D4 הזה. סריק שלישי, סריק שני, בבאס. זה נשמע ככה השורה הזאת? EM בס B, מידע חמש. מודן, AM שבע שלמדתם קודם, words. אותו D שבע שלמדתם לפני רגע, is all you have to. G שבע, זה G, שבמידע הראשון, אני מנגן בסריג הראשון, עם אצבע ראשונה. אז רגיל, סריג שלוש, סריג שתיים, פתוח, פתוח, פתוח. מיתר ראשון, סריג ראשון עם אצבע ראשונה, שי שבע. אפשר את ה-C שלנו? ארבע אצבעות. אפשר גם פה במקרה הזה C רגיל גם. CM. אז איך עושים CM? זה כמו AM. אבל אני צריך להחליף אצבעות שיהיה לי פנוי הגשם והולך לסריג 1, 2, 3, לאותו C. C מינור, זאת אומרת. שבע עם אצבע ראשונה, to make it real. הנה ה-CM, שריק שלישי כמו AM. G ארבע אצבעות, הולך ל-EM. AM שבע שלמדתם קוזמדו, D שבע. חוזר על עצמו. D עם בס FDS, מה שעשינו קודם. F-I-E-M. B-M-7. F-I-F-M-A heart was. הכי קל יהיה לכם לעשות B-M-7 כזה. הנה ה-E-M ארבע אצבעות. אצבע שנייה יורדת אחד. אצבע רביעית מתרוממת, BM7.
זה יהיה הכי קל במקום לעשות גשר במקרה. עוד פעם, EM 4 אצבעות. ל-BM 7, אצבע שנייה יורדת מיתר אחד, זרת מתרוממת, BM 7. Torn in C, 2. בסבי אתם מכירים, זה הולכת בסים יורדים. שריק 3, שריק 2. Show you. AM 7, מה שלמדתם? Feel. D7. That your love for me is. G4 אצבעות. G בסבי. What would you? D בספטי, אז רק הבס יורד למה שריק 2. Say if I am to. BM 7, שנייה יורדת, זרת יוצאת. Words of C. בס יורד, שריק 2, AM 7. את ה-D. מספיק לבטא.